אוקיי, פרשת משפטים, סקנד עלייה. וכי יכה איש את עבדו או את אמתו בשבט ומת תחת ידו, נקום ינקם, אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם, כי חספו הוא. וכי נצאו אנשים ונגפו אישה הרה ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון, אנוש יענש, כאשר ישית עליו בעל האישה, ונתן בפלילים. ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי יכה איש את עין עבדו או את עין אמתו ושיחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן אמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. וכי ייגח שור את איש או את אישה ומת, שקו ליסקל השור, ולא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול שלשום, והוא עד בבעליו ולא ישמרנו, והמית איש או אישה, השור יסקל, וגם בעליו יומת, עם כופר יושת עליו, ונתן פדיון נפשו, ככל אשר יושת עליו. או בן יגח או בת יגח, כמשפט הזה יעשה לו. אם עבד יגח השור או אמה, כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו, והשור יסקל. וכי יפתח איש בור או ככרה איש בור ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו. והמת יהיה לו. וכי גוף שור איש את שור רעהו ומת, ומחרו את השור החי וחצו את כספו, וגם את המת יחצון. או נודע כי שור נגח הוא מתמול שלשום, ולא ישמרנו בעליו, שלם ישלם שור תחת השור, והמת יהיה לו. כי יגנוב איש שור עושה וטבחו או מחרו, חמישה וקר ישלם תחת השור, והבצון תחת השה. אם במחתרת ימצא הגנב והוקה ומת, אין לו דמים. אם זרחה השמש עליו דמים לו, שלם ישלם. אם אין לו ונמכר בגנבתו, אם ימצא תמצב ידו הגנבה, משור עד חמור עד שה חיים, שניים ישלם. All right, this is a beautiful aliyah. Got lots of cool stuff in here. Pay attention to ayin tachat ayin. These are yativs. Come on. This is the drama. Ayin tachat ayin, yad tachat yad. Don't get stingy with these. Pay attention, regel tachat regel. This is a repeating pattern. Petza tachat patza, etc. The other gotcha here is ya'aselo, bevakasha. Like a mishpat hazeh, ya'aselo. Not ya'aseh or anything like that. Ya'aselo. By the way, FYI, this part over here also shows up on the Roman copper tablets. So now you know.